אני וחבר שלי פעם אחת היינו, אחד הזיכרון. היה יום הולדת שם לאחת הבנות שירות, והיינו צריכים להשיג בלונים זריז. אנחנו הולכים למנחה לכלבי הצלה, ואז אנחנו עובדים, מחפשים בלונים אחרי מנחה, ואז אומרים לנו, יש למטה בלונים. אז אנחנו עובדים למטה, ואז יש לנו... מה קרה? יורדים למטה, מקומות למטה, וזה, מחפשים בלונים. לא, חושב בלון חמצה נראה לי. כן. לא, לא, לא. אז יקבלו לנו באמת בלונים, וניפחו לנו בלוני אליום, וזה אנחנו מתרובים, וזה וואי, בלוני אליום, וזה, כזה מרימים אותם, וזה. ואתם רואים, אנחנו סובבים, אנחנו רואים באהבה רבה, מיד שרה, לכל הילדים. טוב, בלוני לב כאלה, אמרנו טוב, אנחנו חייבים ללכת לקנות בלונים שלא יפדיחו, נביא לה את זה. היא בת שירות חדשה, וזה, היום יש לה מולדת. קיצר, אנחנו הולכים, נוסעים ברכבת. עולים, מגיעים, קונים בלונים באיזה חנות, וזה מסתובבים, אני מסתובב שתי בלונים פה ושם. מגיע לרכבת הקלה, נפתח את הדלתות, אני בא להיכנס, פתאום איזה מבוגרת יוצאת עליי, יוצאת החוצה ואומרת לי, סלח לי חייל! אוקיי? קודם כל יוצאים, ורק אחר כך נכנסים. אני מסתכל עליה, כל הרכבת בהלם, מסתכלים על זה אחד על השני, מסתכל עליה. שאת צודקת, את צודקת. אומר צעד אחורה, יוצאת, נכנס קדימה, נכנס תוך הרכבת, כולם בשוק כזה, וזה, אני וחבר שלי, כולם בשוק. שהיא צודקת, היא צודקת. כל הרכבת, והם הולכים. נקראו מצטור כזה, זה הסיפור. אז קיצור, חבר שלי מתן היה מגיע לרכבת, והוא נכנס עם שתי מלונים, כאילו. שתי מלונים, היה איזה בת ויום הולדת, קנו מלון וזה והכל. ואז הוא נכנס, וזה זקן אחד יוצא כאילו, יוצא עם אשתו מהרכב, הם הולכים ממש ממש לאט, לוקח הרבה זמן, אתה אומרים שאתה מנסה להיכנס כאילו מהצדדים, הכל וזה, וזה בחור! קודם יוצאים, אחר כך נכנסים! עכשיו כאילו, כל הרכבת בעלה, כאילו, כולם מסתכלים על חבר שלי מתניה, זה שסיפרתי לך עליו, אז כולם מסתכלים עליו כזה, וואו, בקטע לא נעים, צעקו עליו עכשיו, כאילו, מה הוא יעשה, איך הוא יגיב, מה... כאילו, והכל, אז הוא מסתכל לו בעיניים. אז קטע, זה רגע דרמטי. הוא עוד לא ענה לזה, כן, הוא אמר לי, שלום. כשאת צודקת, את צודקת, את צודקת, את צודקת! כל הרכבת, אחי, על הרצפה, וזהו, נכנס, מה, כשהיא צודקת, היא צודקת. כשהיא צודקת, היא צודקת. אחי, ואז, הוא הסלב של הקרון, כאילו, ריססו את השם שלו בגרפיטי, כאילו, חתימות, אתה לא מבין מה הלך שם, זה פשוט גאון. מתניה עם המלונים, חבר שלי, סיפרתי לך עליו. קיצר, אז החבר שלנו מתניה, תשמע, פעם אחת הוא הגיע מהצבא, והוא היה בצבא כאילו לפני בבסיס, הוא הגיע עם שתי רימונים. נכנס שתי רימוני נפץ לרכבת, איך הוא נכנס בשובל של זקנות, מתחיל לרדת, הוא היה כזה, יש לך רימונים, וזה, והם כולם היו בלחץ, אז אמרו לו, קודם כל אנחנו יוצאים, קודם כל אנחנו יוצאים, רק אחר כך תיכנס, אחרי שאנחנו עכשיו תיכנס. וזה, והוא לא מבין, וכל הרכבת כזה, מה? כולם קמו, וזה, באו אליו, ופה, והוא לא מבין, כל הרכבת התעצפה, משהו מלחיץ, כולם באו להרביץ את המכות, הוא שנייה עסק, זה רגע! כולם בשקט, הסתכל להם עליהם, אמרו להם, תשמעו, שאתם צודקות? אני מוותר. אז הוא אשכרה ביטר, הכניס את הרימונים לכיס, נתן לכל הזקנות לרדת, כל הזקנות ירדו. הוא נכנס, נשאר לבד בקרון, ואף אחד לא רצה להיות איתו ברימונים, והוא צעק להם מבחוץ כזה, חבר'ה, שאתם צודקים! אני מוותר! ואז הוא ירד גם מהקרון, עד היום הוא הכוכב שם של הקרון, עשו קרון בדמותו. עם הפרצוף שלו ושתי רימונים בצד הלפני. אני אמרתי עם חברתי היקרה, לי, אבל טיפה מורדת כזה להתנסות, כזה מתגדרת לי, כזה כתפות שחומות וכל מיני דברים גדרנים. נתן לנו ברכבת קלה לכיוון אותה, איך אומרים את זה, נו, מנוחת המרכזי, נשים שנה, פתאום אנחנו באות לרדת ברכבת. היא נתקלת, אני לא מסתכל על זה, היא נתקלת באיזה בחור, טוב טוב, נראה, בחור טוב. היא אומרת לו, אתה, אדוני, אתה מפריע לי? והבחור אמר לה, את צודקת, את צודקת. מה אני אגיד לכם, ידעתי, היא לא צודקת. אבי, שומע? כן, כן. שומע רגע? אז תקשיב. חבר של חבר שלי, זרובבל, אז הוא כאילו פעם אחת, חזר מצער אחי, שתי בלוני הליום. עכשיו היה כל כך הרבה הליום בבלון, שהוא כאילו ריחף עם הבלוני הליום אחי. אז הייתי לתפס למעלה, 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 היה איזה מטוס שהגיע, ורצו לעשות צניחה מתוכו.
איזה שתי בנות רצו לעשות צניחה חופשית. הוא כאילו רצה להיכנס לתוך המטוס עם הבלוני הליום, והם רצו לצאת קודם, הוא איזה... ואז הזאתי, הצונחת אמרה לו, סליחה, אבל כאילו קודם יוצאים, אחר כך נכנסים. והוא גם כאילו מסתכל עליו, כשאת צודקת? את צודקת! כאילו כשאת צודקת, את צודקת! כאילו אין כאילו מה... הוא עם בלוני הליום, כאילו תחשוב את זה מצפיק את הסיפור הזה, נכון? פשוט... נכון? אתה יכול לדבר עם צרום עובד עושה את זה כאילו? אנחנו מדברים על אומר את זה? נכון? אנחנו מדברים על צרום עובד כאילו? נכון? זה כזה רובי, כן. ופה מה קרה? הוא עזר את הבלוני הליום בסוף? כן, כן. הוא עזר את הבלונים.